שלום, ערן מהסדנה לעבודות גבס. אני נמצא בתוך בית, הולך לטפל בסדקים שנוצרו בתוך בית. הסדק הספציפי הזה, אני יודע ממה הוא נגרם וזה כבר טוב. הסדק הזה נגרם כתוצאה משטיפה בלחץ מים מהצד החיצוני. החלק הזה כבר טופל מבחוץ ונאטם, לכן עכשיו אפשר להתחיל לטפל. יש פה כמה נפיחויות, אבל יש פה גם סדקים נימיים וסדקים טיפה יותר גדולים. בצד השני יש לנו סדק אופקי. הוא כבר נוצר, זה נקרא סדק טמפרטורה, יש פה בטון ובלוקים כנראה, ולא עשו פה בנייה נכונה, אז לכן יש לנו את התוצאה הזאת, זה בר תיקון. אז איך אנחנו ניגשים לתיקון של סדקים, שהקו המנחה שלנו הוא מאוד מאוד ברור, חומרים גמישים. גמישים שינועו יחד עם הסדק, ייפתחו, ייסגרו, סדקים פעילים בעיקר. אז שלב ראשון, עוד מעט אנחנו נתחיל שלב ומקרוב, פותחים את הסדק, מנקים אותו ומזריקים לתוכו חומר גמיש. יש לנו את החומר הזה פה. מוחקים אותו יפה ואפשר להשתמש בנוסף, אם יש לנו כמות נכבדת של סדקים אפילו, אז אני עובד עם מילוי גמיש, שזה חומר אקרילי, ופשוט אני יכול במנות גדולות יותר להכניס את זה ולסגור את הסדקים. מילוי אקרילי הוא קצת יותר קשה להחלקה, אז אל תבנו על זה פשוט להחליק את כל הקיר, אלא למלות את הסדקים. אפשר לראות פה את החתיכה הזאת שירדה פה במלואה, זה כנראה מהרטיבות שהייתה. ויש פה בערך איזה 1.5 מילימטר, 2, את כל זה אני מלא עם מילוי גמיש, את כל האזור הזה. אז אין לנו בעיה, ננקה, נשטוף ונתחיל לעבוד עליו. לגבי תיקון קיר, אתם בשום מקרה לא עובדים על קיר רטוב, לח, אפילו מעט. אם הוא לא יבש, אתם לא מתחילים לעבוד, לחות פשוט דוחה הכל. לחומרים המקשרים החזקים יש יכולת חדירה לתוך הקיר של כמה מילימטרים טובים. וזה חשוב, זה מחזק לנו את התשתית. ומעגן לנו את החומר הבא שאנחנו הולכים לשים על הקיר, במיוחד חומרים אקריליים. זה ישפר לנו את האחיזה של הדבק שאנחנו נשים פה עכשיו. זהו, מה שעשיתי, גירדתי עוד טיפה לצדדים בשביל ליצור עומק. כשאני אשים פה את הרשת, היא תהיה בקו 0 עם הצבע ולא תיצור פה עוד איזה גבעה. אפשר לראות שהחומר נסגר טוב, תהיה לו שקיעה מסוימת בתוך הסדקים, ומעליו אפשר למרוח מילוי גמיש, להשלים את המשימה. נמתין לסופר 8 שהזרקתי פה בסביבות השעתיים, 2.5 שעות. אני מורח אקרילי על אקרילי, אז זה לא משנה כל כך, גם אם הוא לא הגיע לייבוש מוחלט. אם עורכים חומר אחר, אז כן, חייבים לחכות לייבוש מוחלט. נדמה לי שפה היצרן מבקש יום לייבוש. אני הולך למרוח מילוי גמיש עם רשת,
אז זה יקרה בשעתיים הקרובות, אני הולך לשתות קפה, ניפגש אחרי זה. ואני לא עובר את הקו של הצבע, אני פשוט רוצה שהרשת תהיה שחורה יותר בפנים. שלא תעשה לי בליטה אחר כך בעבודות של השפכטל. החומר שלנו יבש, החומר האקרילי יבש על גבי הרשתות, הקיר מוכן לעבודת גמר, אנחנו נמרח עליו שפכטל. אני אעבוד עם שפכטל ארגונומי של 60 סנטימטר. אני צריך לעבור פה ופה על מנת ליצור סגירה איכותית וטובה. הקיר הזה צבוע בצבע לטקס, כמו צבעי משי, הוא חסום, הגלזורה שלו חוסמת את החדירה של חומרים על בסיס מים, לכן אני אבצע שפשוף בנייר זכוכית, לפצוע, לחספס את הדופן הזאת קצת מפה וקצת מפה, על מנת שתהיה ספיגה של החומר. אחר כך ננקה את זה עם סמרטוט לח, אולי ניתן חומר מקשר קצת, וזאת הפעולה שאנחנו עושים עכשיו. יהיה פה 2 ידיים של שפכטל, זאת אומרת 2 שכבות, עד לגמר המוחלט. את אותה פעולה נעשה גם בצד השני. בואו נתחיל. סמרטוט לח, ננקה את האבק. אני מערבב רק את השכבה העליונה. מה שאני עושה עכשיו, אני משתמש אני אראה לכם את זה חצי-חצי ככה עם החומר עליו. אני משתמש בשפכטל מיוחד עם סיבי פחם למריחת שפכטל על הקיר. היתרון שלו שהוא לא מתיז את זה, והוא מורח את זה בצורה יעילה יותר משפכטל רגיל. מה שכן, צריך למהול אותו טיפה במים. שימו חומר בנדיבות, כי אחר כך אפשר לקחת את העודפים איתנו, אז אין צורך לקמצן פה. תחזיקו שפכטל בכיס, תורידו את העודפים, תשימו אותם איפה שחסר. נמרח בנדיבות שכבה, אתם רואים אני בורח אפילו 40 סנטימטר ימינה מהמרכז. על מנת להשיג תוצאה מושלמת, צריך לפתוח את הרוחב של השפכטל. קודם כל נאפס את הצד הימיני, ואז
כל הזמן לדאוג שהידית תהיה קרובה לקיר, הידית הכחולה, ואז נשיג תוצאה אולטימטיבית. חשוב עם מטלית לחה, שיקח את כל האבק וינקה לנו את השטח. לאיכות הכלים, גם בעבודות שפכטל יש משמעות, מעל 80% נירוסטה, וכלים איכותיים גם ייתנו לנו גמר אחר לגמרי ממה שאנחנו כאילו, אז תשקיעו בכלים איכותיים. אם אתם לא יודעים לבחור, שמתי לכם קישורים בתוכן הכתוב למטה. אני רוצה לחדד משהו לגבי המקשרים, הצבעי יסוד. כשאני חרצתי את הקיר והייתי צריך להזריק חומר לתוך הקיר, אני השתמשתי ביסוד כושר. יסוד כושר זה החומרים המקשרים שמתאימים לחוץ, הם טיפה מגורענים, כאילו שיש בפנים איזו אבקה, אז האחיזה הרבה יותר חזקה של החומר שאתה מזריק, הוא פשוט נתפס ואין לו פני שטח חלקים יותר, כמו הבונדרול לדוגמה, שאותו אני אשים לפני שאני אשים צבע אקרילי. ובמקרה הזה בכלל אני עושה פה תיקון בקיר, שהולכים לצבוע אותו בצבע משי, אז על אחת כמה וכמה אני לא אשנה את הטקסטורה עם חומר שהוא טיפה מגורען. אז זה ההבדל הקטן. בצבע משי נשתמש או ברולר ספוג מיוחד לצבעי שמן שהקיר יהיה חלק, או עם פרווה ממש דקה, גם הוא מיועד לצבעי שמן, לצבעי משי כתוב, בשביל לא ליצור טקסטורה גסה. אז אלה הרולרים. מיוחד רולר שעובדים איתו בצבעי משי, שרואים כמעט כל דבר על הקיר. לכל רולר יש כיוון. כשאנחנו נרד איתו מהקיר, זה יכול להיות כיוון הפוך, אנחנו נרגיש את זה, השיער נפתח, והצד השני, השיער נסגר ועושה לנו את החלקות. אז אם אני אבדוק עכשיו את הרולר שלי, אני ארד איתו עד למטה. אני רואה כשאני יורד, גם יש לזה צליל כזה, אתם תשמעו את זה. אז זה שהוא נפתח, אני יכול ככה למרוח את החומר, אבל אם אני הולך להשאיר עכשיו את הקיר רולר אחרון, אני אבחר את הצד שהשערות סגורות ובלי לחץ. בלי לחץ. אני אתן אותו מלמטה, אחד, חיבור, אז אתם תקבלו את הקיר שלכם חלק, בלי האפקט הזה של הקליפת תפוז.
זהו, שכבה שנייה נצבעה לפני כשעתיים, זה אזור הסדק שהיה. עד יום למחרת, ייבוש מוחלט. תזכרו, סדק, כל סדק שאנחנו מתקנים, חומרים אלסטיים בפנים, בחוץ אם אפשר, ואם אתם יכולים לצבוע את הקיר בצבע גמיש, עוד יותר טוב, אתם מרוויחים המון זמן עם הסדיקה. זהו, אהבתם את הסרטון, תנו לייק, שתפו את זה לאנשים שאתם חושבים שצריכים את זה ויכולים לעשות את זה לבד, ומי שעוד לא מנוי לערוץ, מוזמן לעשות את זה. תודה ולהתראות.